פרשת קורח, כתוב ויקח קורח, ובזוהר מפרש, לקח קורח, לקח את שרה לעצמו. וכתוב, עצת השם לעולם תעמוד. אומר הרבש, הנה מדרך האדם הוא לעשות מה שהשכל מחייב לו, שזה יהיה טוב בשבילו. אז את זה הוא יכול לעשות. מה שאין כן, אם השכל לא מחייב, השכל מראה שזה לא דבר אמיתי, אז קשה לו לעשות. אז אם זה השכל לא מראה מלא, אבל גם אם זה נגד השכל, אז זה עוד יותר קשה לאדם. לכן שאל, תלית שכולה תכלת, חייבת בציצית? או בית מלא ספרים, מחויב במזוזה? זה נגד השכל. אומר זה נקרא עצרה. דיינו, מה שמלובש בתוך הדעת זה עצרה. מה זה עצת השם? כתוב עצת השם, לעולם תעמוד. עצת השם זה מה שזה למעלה מהדעת, שזה בא מבחינת אמונה. אמונה היא יותר גדולה מדעת. ולכן אמונה עומדת תמיד, ודעת יכולה להשתנות. לכן היא לעולם תעמוד. כמו שאמר האמור, אומר הרבש, כמו שאמר בעל הסולם, היות שהבורא בחר שהנבראים ילכו בדרך של למעלה מהדעת, בטח ידע שזו הדרך הטובה ביותר. הרי לא היה אומר לנו ללכת באמונה אם זו לא הייתה הדרך הטובה יותר. וזה נקרא עצת השם. העצה של השם תלכו למעלה מהדעת. העצה שלנו, מה שאנחנו מייעצים לעצמנו, מה שאני מבין, אני אעשה. אבל העצה הזאת היא בתוך הדעת. והעצת השם היא למעלה מהדעת, שצריך ללכת באמונה. אז אומרים שקורח לקח עצה רעה לעצמו. מה זה עצה רעה? ללכת בתוך הדעת. מה זה עצת השם? למעלה מהדעת. דווקא על ידי עצת השם יכול להגיע לשלמות המטרה. כי לעולם תעמוד. עמידה זה עניין של גדלות, ולכן צריך לקבל את עצת השם. עכשיו, כל אחד יכול לראות את עצמו, זה לא סיפור על קורח, זה סיפור עלינו. האם אני לוקח את עצת השם, או שאני לוקח את עצת השכל שלי? איך אני יודע מה היא עצת השם? יש לו שליחים? אני שואל את רבותיי, מה השם אמר? הם אומרים לי, אמר א' ב' ג' ד', זה העצה שלו. האם אתה מוכן לעשות את הצעתו או לא? אם כן, כן, אם לא, לא. תלך בהצעת עצמך. כן. למה לא ציווי? למה לא רואה? גם עצה טובה וגם עצה רעה. מכיוון שעצה היא צריכה לבוא לאדם, לעמוד בפתחו, והוא צריך לקבל החלטה. אז יש לו כל מיני הצעות, והוא צריך לקבל החלטה עם איזה עצה הוא מוכן ללכת. אני דווקא חושב שאם זה היה רק ציווי ולא עצה, היה לנו יותר בעיה עם זה. כי איפה הבחירה הטבעית של האדם? איפה הבחירה של האדם? אמר לנו במזמור ליום חמישי, ולא שמע עמי לקולי, וישראל לא אבה לי, ואשלחהו בשרירות ליבם, ילכו במועצותיהם. אל תקרא במועצותיהם, אלא בעצותיהם. יש להם עצות משל עצמם. אומר, לו עמי שומע לי, ישראל בדרכי ילכו, שמה זה דרכיו של הקדוש ברוך הוא? עצה למעלה מהדעת. ללכת למעלה מהדעת, באמונה. אומר, כמעט אויבי מכניע, אבל צירי משיב ידי. וכן הלאה.
זאת אומרת, השאלה אם אנחנו רוצים ללכת בעצת השם למעלה מהדעת, או בעצת עצמנו. השכל שלנו מבין כל מיני דברים. יכול להיות שחלקם נכונים, אבל יכול להיות גם שלא, איך אני ידע. עצם ההליכה רק בתוך הדעת, זה כאילו רק מצד השכל של הנברא ולא השכל של הבורא. השכל של הנברא ברור שהוא שונה מהשכל של הבורא. אי אפשר ללכת עם השכל של הנברא. זה כמו להיות בריאה בלי בורא. עוד אומר, לבאר עניין מחלוקת קורח ומשה. הנה משה אמר שכל מה שטען קורח לא היה נגד משה, אלא נגד השם. משה אומר לו, אתה לא בא נגדי, אתה הולך נגד השם. וקורח טען, לא נכון, אני מאמין בהשם. כמו שכתוב, כמו שהוא אומר, כל העדה, כולם קדושים. דהיינו, חז"ל פרשו, מה זה כולם קדושים? כולם שמעו דברים במעמד הר סיני. אנוכי השם אלוקיך, לא תישא את שמי לשווא, מפי הגבורה נאמרו, כולם שמעו את זה. לכן הוא אומר למשה, אני לא רוצה להאמין בך, אני רוצה להאמין ישירות באשר. וזה גם כן, היה רק אחר כך. מתי אחר כך? כשהייתה לו נגיעה פרטית. היינו שהיה צריך לתת ויתור גדול, גם כן היה מאמין במשה רבנו. אלא אחר שרש אלי צפן, נעשה לנשיא. והוא הבין לפי שכלו שמגיע לא הנשיאות. למה? כי הוא היה הבן של אחד מהאחים שהיה יותר גדול. אז למה אתה נותן לבן של האח הקטן עכשיו את הנשיאות? מה הייתי? אתה לקחת לעצמך מאמרם שהיה גדול. שמת את אחיך הכהן ואותך מלך. ועכשיו לשים נשיא, צריך אותי, לפי הסדר של הבנים. והיה צריך להאמין למשה רבנו עליו השלום על זה. שכך ציווה השם. אז הוא אומר, אני רוצה לשמוע מהשם, אני לא רוצה לשמוע ממשה. האמונה שלו במשה רבנו עליו השלום כבר לא הייתה כל כך גדולה. ומשה השיב לו, זה לא מספיק שאתה מאמין רק בהשם. אומר, אי אפשר שאתה, כל אחד יהיה לך ישירות להשם, אלא צריך ללכת דרך רבו. למה? אומר לו, משה, אתה צריך להאמין בי. אני עליתי להביא לך תורה, אתה צריך להאמין שאני מקשר בינך לבין השם. ואתה מוכרח להאמין בי. מה, להאמין בך? מה, זה לא תהיה עבודה זרה? אומר, למה שאני אאמין בך? אומר לו, משה, כי בדרך השכל אי אפשר להבין את התורה. כי זה דעת שונה, דעת בעלי בתים, שונה מדעת תורה. מה זה דעת בעלי בתים? שמרגישים את עצמם שהם בעלי הבתים בעולם. והם לא רוחים, ורק לאמונת חכמים זקוקים. כדי לדעת מהי דעת התורה. ויראת שמיים, בלי תורה, אין זה אפשרי. כי לא עם הארץ חסיד. כמו שכתוב, הלוואי אותי עזבו, ותורתי שמרו. זה גם אמר רשב"י. שאלו את הבעל הסולם, מה הוא אומר על כך שכל כך הרבה אנשים בל"ג בעומר הולכים לציון של רשב"י. מה רשב"י אומר על זה, האם יש לו נחת רוח מזה? אז הוא אומר, רשב"י בטח אומר, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו.
כי אין האדם יכול לומר לחברו, תראה, אני מאמין לך על דבר קטן. זאת אומרת, אם הלוויתי לך 10 שקלים, אני לא כל כך דואג. אני מאמין לך שתחזיר לי. אבל על 100,000 שקל אני לא מאמין לך. למה? כי אם אין האדם מאמין בחברו על דברים גדולים, זהו סימן שגם על דברים קטנים אינו מאמין לו. אז למה הוא לא מוטרד כשהוא הלווה לו 10 שקלים? למה? לא כל כך אכפת לו, לא ייתן 10 שקלים, לא ייתן 10 שקלים, מה יכול להיות? לא, לא חשוב כל כך, נכון? כי מה שנראה שהוא מאמין, הוא מטעם שהדבר הקטן הזה, 10 שקלים במשל, לא חשוב אצלו. משום שהוא חושב שאפילו שאין אמת בדבריו, על כן לא כל כך חשוב לי. לכן כשקורח לא רצה להאמין למשה רבנו, עליו השלום, על הנשיאות, תכף נגלה שגם על שאר הדברים אין לו אמונה. לכן שאל תכף על תלית של קולת חילה ובית שמלא ספרים. אלא שצריך להיות חזק באמונת חכמים. זה העניין, צריך להיות חזק באמונת חכמים. ואם משהו לא מוצא חן בעיניך, אתה אומר, ירדו עליי, משפילים אותי, לא הולכים בדרכי התורה. רגע, רגע, לפני שאתה כל כך הולך נגד כל הרבנים, צריך להכניע את עצמו. ולהיות שפל בעיניו כנגד הצדיקים. מתי מתראה שפלות? בזמן שאדם צריך לעשות איזה דבר שחברו מחייבו. לא הוא עצמו, לא השכל שלו. זה שהחבר צריך, זה מחייב אותי. משהו מחוץ לעצמי. ובו בזמן שדעת עצמו מראה ההפך. ומכל מקום מכניע את עצמו, וזה נקרא שפלות. היינו שמשפיל את דעתו, שזה אומר שהדעה שלי היא פחות חשובה משלו. וזה פירוש דתן ואבירם. דתן, שהם רצו שהדת תהיה בבחינת אבי. היינו רצון מלשון ולא אבה לשלחם, לא אבה, הכוונה לא רצה. אז אבי זה מלשון רצון. וזהו אבי רם. שהדעת יהיה מבחינת אבירם, שהוא מתאים לי. שיהיה רצון גדול, רם, מבחינתי. מה שאין כן, משה רבנו עליו השלום נתן דעת של שפלות. הוא אומר, אני רוצה דעת שתרומם אותי, שתעשה אותי גדול, שתעצים אותי, שאני אראה כמה אני גדול, והדעת לא מראה לי ככה, היא לא נותנת לי הרגשה טובה לעצמי. היינו, הוא רוצה, משה אומר לו, התורה לא תתאים לשכלך. לכן כתוב, וירדו חיים שאולה. היינו אף על פי שהיה להם חיים. איתם שכולם שמעו בסיני. אבל תורה בלי אמונת חכמים, יורדים לשאול. ואין דרך אחרת רק אמונת חכמים. מה זה אמונת חכמים? שאני מאמין לחכמים. ואני לא אומר כל אחד ישירות להשם. אלא, אני מאמין בדברי חכמים, ועל פיהם אני הולך, וזו הייתה מחלוקת עם קורח. שקורח רצה להאמין בהשם, אבל לא דרך תלמידי חכמים, לא דרך משה. וזה אי אפשר. ומה יעשו תלמידי חכמים? דרך תלמידי חכמים שקודמים להם. ומה יעשה משה רבנו? זה כבר לא ענייננו. זה יש לו קשר עם השם.
אומרת, גם לי יש קשר עם השם, נכון? אבל אתה לא הורד את התורה. הוריד תורה. ובזה, כל תלמיד שקנה תורה מרבו, צריך לראות שיהיה מורה רבך כמורה שמיים. ואפילו אם יש אדם שלימדו, אפילו דברים חיצוניים, מספר הלכות, הוא כבר צריך להתייחס אליו בכבוד. אז זו הטעות של קורח, זאת התפיסה השגויה. ובנו יש את זה שאנחנו לא מקבלים למעלה מהדעת בהרגשה. אם אמרו לי איזשהו ערך שהוא למעלה מהדעת, אני צריך לקבל אותו. למה? כי הם אמרו לי שזה יותר חשוב, זה יותר ערכי. כמו שאתה הולך לקנות עכשיו דירה, ואומרו לך דירה, במקום הזה נחשבת יותר. אז אתה משלם עליה יותר. לכן אדם צריך ללמוד להחשיב את הדברים הנכונים. ובעיקר לא את עצמו. כאן היום, תודה רבה.